We set out to tour the temporary settlements of the evacuees from Gush Katif 2 years after the disengagement and see firsthand the extensive aid KKL-JNF has been providing them on their way to beginning a new life. KKL-JNF has brought the trees from the Gush Katif settlements to the Gilat nursery. אנחנו עומדים ליד עץ תאנה שגדל עד לפני שנתיים במכון תורה וארץ בכפר דרום. ולמקום הזה, לבוסטן הזה, הייתה חשיבות גדולה מבחינתנו להמשכיות. החלטנו שאנחנו עושים את המאמץ הבלתי אפשרי הזה של להעתיק את העצים, לאחסן אותם, להמשיך לגדל אותם במשתלה, ואנחנו מאוד מקווים שאנחנו נתברך גם ברגע שניקח מכאן את העצים האלה ונעביר אותם לאותו בוסטן חדש שנטע במכון החדש שיוקם באחד מהיישובים. At Chalutziot, the desert is blooming, sand dunes have been flattened, and infrastructure has been built with the generous support of KKL-JNF America. The greenhouses are already operational, producing high-quality crops for the second straight year. הקשר שלנו לאליש, לקקל, זה הרצון לשתף את הכוחות בהבאת אנשים מכל רחבי המדינה שיבואו ויראו את המפעל שהיישובים עושים פה ושהקרן הקיימת מבצעת אותו, ובתקופה הזאת יראו שיש גם רוח של יצירה, של בנייה, של יציאה מהקירה, מפינוי, דווקא לפרוץ ולגדול. הפתרון הגדול שלנו פה בחלוציות, אפשר לראות את זה על התסריט, זה שלמעשה כשנתיים לפני אותו מועד שבו בוצע למעשה הפינוי מגוש קטיף, חברו כאן משרדי הממשלה עם הקרן הקיימת לישראל, עם המועצה האזורית, והצליחו בחוכמתם לראות את הנולד בהיבט הזה שצריך להביא לכאן יהודים. נוצר פה כנראה הולך ונוצר ומתרקם לנגד עינינו חיבור של יכולת ביצועית גדולה שברוך השם מדינת ישראל בנתה לעצמה כלים ג'ונסונים כאלה ועם ישראל כלים גדולים, ומצד שני הכלים האלה הם יכולים לנוע בשני כיוונים, או קדימה או ריברס, ועם הטרקטור יוריד בתים או יבנה בתים, זה שאלה של הרוח, של האידיאולוגיה. גם כדי להביא בשורה צריך גוף מבצע, ורק גוף כמו קק"ל יכול לבצע ולהניע תהליך בהיקף כל כך עצום. אני מעריך שאם זה יתקדם בקצב הזה, תוך 4-5 חודשים אנחנו נתחיל לראות פה ניצני בנייה. Rabbi Eli Adler, an evacuee from Atzmona, who is currently in temporary housing in Yated, spoke of his community's vision of a new life, a vision KKL-JNF is helping it realize. אנחנו קבוצה של כ-20 משפחות מעצמונה, שמה שהנחה אותה מיד אחרי הפינוי זה הרצון כמה שיותר מהר לפתוח כיוון חדש, להתחיל להישתל מחדש כמה שיותר מהר אחרי הפינוי, למצוא אתגר התיישבותי במובן מסוים אפילו יותר גדול ממה שהיה לנו קודם. כבר עכשיו שאנחנו אחרי שנה וחצי שאנחנו נמצאים פה, אנחנו כבר מגדלים באזור החלוציות כ-3,000 דונם של חממות ושל שטחים של תפוחי אדמה כבר בשנה הזאת, ובשנה הבאה יש לנו תוכניות עוד יותר גדולות. מי שבעצם פה הלך ודחף קדימה את כל הנושא של הפיתוח פה זה הקרן הקיימת לישראל, שהיא עשתה פה את כל העבודות האפר והתשתית גם לחקלאות וגם אחר כך עבודות האפר לבתים עצמם. למרות שאנחנו הגענו קבוצה יחסית קטנה לכאן מגוש קטיף, החיים פה הם תוססים ושוקקים, ואנחנו בהחלט רואים באזור הזה את עתידנו. Mavkiim, we attended a special ceremony honoring the extraordinary efforts made by the Jewish community of Vancouver, Canada, and leaders such as Ben Dyson,
who raised huge sums of money overnight and enabled KKL-JNF to erect, in no time at all, magnificent nurseries where the evacuees tend to their saplings and continue to export their produce, guaranteeing their livelihood. בלחץ עבודה מדהים עשו כאן עובדי הקרן הקיימת את הבלתי יאמן ואפשרו לשתילים לעלות לשטח בתחילת אוגוסט. הממשלה מצאה לנו את המקום בערך שלושה חודשים, חודשיים וחצי לפני ההתנתקות. קרן קיימת נכנסה פה במה שנקרא בשפה שלי בריצת עמוד והתחילה ליישר את השטח. אני לא יודע אם איזשהו גוף אחר היה עומד באותה משימה. תוך כדי ההכשרה, כאשר איזושהי פיסת קרקע של 10 דונם מוכנה, לא יודע אם איזשהו גוף אחר היה מוכן שנסתובב לו שם בין כל המונסטרים הגדולים שהסתובבו פה. במקום הזה שאנחנו עומדים ומסתכלים אל מול החממות, חברו ביחד אומץ וגבורה, כוח ולב. At a moving ceremony at Yad Binyamin, a special gift to the evacuees of the Ganei Tal community was presented on the second anniversary of their eviction. An optimistic painting by Laurie Goldberg of Vancouver depicting the monumental infrastructure work done by KKL-JNF. תושבי מזכיים בגני טל, אתם יושבים כאן ואינכם לבד, שכן בצפון המערבי הרחוק של הגלובוס, בבריטיש קולומביה הקנדית הרחוקה, מצויה קהילה יהודית נפלאה שחושבת עליכם, אוהבת אתכם, קהילה שפתחה את ליבה ואף את כיסה למענכם. The difficult transition the Gush Katif evacuees still face is made infinitely easier by the efforts of the friends of KKL-JNF from North America, Australia, and around the world.